וואו, יש לנו המון איגואנות. בואו נראה, שמעון, מה קורה עם האיגואנות שלנו? זאת האיגואנה הירוקה. זאת האיגואנה הירוקה הפופולרית, היא בת חודש בערך, לטאה צמחונית, שגודלת לגודל יחסית גדול, כמעט 2 מטר, מאוד פופולרית, אבל מצד שני מאוד מאתגרת. למה? אפשר להגיד קשה לגידול, לא קשה לגידול, זה לאנשים שמבינים את הבעל חיים לגמרי וממתינים עד שהוא יהיה נחמד אליהם, לא מאלצים אותו להיות נחמד או כדומה. לוקח לו זמן להתרגל. פשוט מגדלים אותה בתנאים טובים, מתי שהוא פשוט מתרגל. זה פרט קטן, זה בר רגלה, אני פשוט לא מחזיק אותו, אני פשוט שם אותו ביד. הוא מתחיל כזה קטן, חמוד, בטרור קטן. בן כמה הוא? זה בן חודש. זה איגואנה ירוקה, היא במופע ירוק. יש לנו פה אדומה שהיא... בוא נראה את האדומה. זאת היא אדומה. זה יפה. שזה בעצם אותה איגואנה, אותה גברת, הם אותו דבר, פשוט מופע. מופעים שונים. בדיוק. בת כמה האיגואנה הזאת? זאת בת שנה בערך. כעבור שנה הן גודלות לכזה דבר, ואז כל שנה הן גודלות יותר, עד שנהיה להם ראש בגודל של זה. ועד בדרך כלל אנשים שחררים אותם בבית, או זה, כי זה צריך מקום מאוד מאוד גדול. אפשר לשחרר אותם בבית מדי פעם, אבל לא בהתחלה. לא להביא איגואנה גדולה ולשחרר אותה. אם אתה מגדל איגואנה קטנה מתינוקת ומכיר אותה, ומתישהו אתה מחליט לפתוח לה כתוב ולתת לה טייל בבית, אז כנראה שהבנת שהיא מרגישה בסדר. אוקיי. זה מה שקורה עם אנשים, פשוט או כלוב גדול בחצר, אפשר לגדל אותם בחצר. הם צמחוניות, עדיף לתת להם מזון שמבוסס על עלים למיניהם, היביסקוס, תות, בייבי, רוקט, מרינגה. ומה עוד הן אוכלות חוץ מהצמחונות? צמחוני בלבד. הוא לא צריך לטעות מדי פעם סחלים, סליחה. חלבון מן החי, יש כאלה טוענים שהוא משלים בטבע, אפשר מדי פעם, אבל זה ממש לא הכרחי. זאת גם איגואנה שלא נגעתי בה כמעט, רק היא הייתה בקור, אבל כאילו היום החלטתי להוציא אותה, אז היא... אז זה קצת בהלם. היא מכירה אותי, כן, אבל היא... אתם רואים שאני מרים אותה, תראו את הקוצים הגדולים שגדלים. כן. יש לה זנב ארוך. כן, זנב ארוך. אלה האיגואנות הגדולות, שמעון? כן, זה איגואנה בוגרת. זה זכר בוגר ונקבות לידו. זאתי הירוקה וזאתי האדומה. וזה הגודל המרבי, נכון? לא, הם יכולים עוד טיפה, זה נקבות שהם לא... הם יכולים לגדול עוד טיפה? כן. רואים את הזכר שהוא יותר מרשים.